גבוה מעל האדמה ביערות הטרופיים הצפוניים של קולומביה. תמצאו את שקירה. קופת תמרין לבן קודקוד שחיה עם משפחתה ואוהבת לדבר. תגידי שלום. <קופה> למרות שהדבר לא ניכר, הקופה הזו במשקל חצי קילוגרם מתקשרת בשפה מתוחכמת ביותר, שמורכבת מ-38 קריאות מובחנות שונות, המבוססות על מגוון של ציוצים ושריקות. התגובה שהיא השמיעה כרגע ידועה כציוץ B, קריאה שלרוב מופנית כלפי בני אדם. כדי להעריך את המורכבות של השפה של שקירה, בואו נלמד כמה ציוצים ושריקות, ואז נבחן איך השילוב ביניהם יוצר משפטים עם מבנה תחבירי. הציוץ ששקירה השתמשה בו כדי לברך אותנו, מגיע מקבוצה של קריאות שידועות כהברות עם שינוי בתדר יחיד. הקבוצה הזו כוללת קריאות קצרות, או ציוצים, לקריאות ארוכות, כמו צעקות וצווחות. חוקרים קבעו שיש שמונה סוגים שונים של ציוצים שמחולקים על פי עליות בבסיס הקריאה, משך, תדירות מקסימלית ושינוי תדירות. בנוסף, לכל ציוץ יש משמעות ייחודית משלו. לדוגמה, ציוץ C של שקירה, <שקירה> נשמע כשהיא מתקרבת לאוכל, בעוד ציוץ D שלה נשמע רק כשיש לה אוכל ביד. גם לשריקות יחידות יש משמעות ייחודית בכל קריאה. וממש כמו שיש שמונה ציוצים שונים, יש חמש שריקות שונות. בהתבסס על השינויים בתדרים, שריקות יחידות מחולקות לארבע קבוצות. צפצופים, שריקות עם שינוי התחלתי בגובה הצליל, שריקות עם שינוי גובה הצליל בסיום, ושריקות שטוחות. המשמעויות הייחודיות של כל קריאה בשפה מודגמות באופן נפלא בקבוצה של השריקות עם השינוי ההתחלתי. השריקות האלו משתנות בהתאם לקרבה של שקירה לבני המשפחה שלה. אם שקירה רחוקה יותר מ-0.6 מטרים מהמשפחה שלה, היא תשמיע שריקה ארוכה עם שינוי תדר בתחילתה. אבל אם היא במרחק של פחות מ-0.6 מטרים מהמשפחה שלה, היא תשמיע שריקה קצרה עם שינוי תדר בתחילתה. עכשיו, כשלמדנו כמה ציוצים ושריקות, שקירה רוצה לעבור איתכם במהירות על יום בחייה עם הקריאות האלו. כשהיא מתקדמת לכיוון עץ עם מזון לקראת הארוחה הראשונה ביום, היא אומרת... זוהי קריאה שנשמעת לרוב בזמן חקירה רגועה של הסביבה. עם זאת, פתאום היא מזהה צל של נץ, ציוץ אי לאזהרה. הקריאה הזו מזהירה את משפחתה מנוכחותו של הטורף. ושקירה קופצת למקום מבטחים על ענף מוסתר. השטח נראה פנוי, אז שקירה מתקדמת לכיוון אביה. רגע, רגע, מי זה? אה, זה האח הצעיר שלה, קרלוס. תמרינים לבני קודקוד מרבים לצבוח במהלך משחק היאבקות. או-או, oh -oh, הוא מפעיל כוח רב מדי במשחק, ושקירה צורחת. קוראת להוריה לעזור לה. אביה עושה את דרכו לכיוון כדור הפרווה המתגלגל והאחיה מפסיק. שקירה מנערת את עצמה ומגרדת את עצמה כדי להחזיר את שיער ראשה למקומו. לאחר מכן, שקירה מזהה קבוצה נוספת של תמרינים לא מוכרים ושומעת את הקריאה הארוכה הרגילה שלהם. היא פונה אל המשפחה שלה. שמעתם את זה? בהתחלה נשמע ציוץ ואז שריקה. קריאה זו נקראת "שילוב של קולות" ביטוי שמכיל גם ציוץ וגם שריקה. אלה שתי קריאות שנקשרו יחד כדי להעביר מסר. השילוב של שני המרכיבים האלה מתריע למשפחתה על הנוכחות של קבוצה אחרת, הציוץ F והמרחק בו הם נמצאים, שריקת הקריאה הארוכה הרגילה. במילים אחרות, שקירה כרגע אמרה משפט. ההדגמה הפשוטה שלה היא רק קצה הקרחון. היא יכולה להשמיע סלסולים, פטפוטים, קריאות עם שריקות מרובות, שילובי קולות נוספים, אפילו צפצופים. אך למרבה הצער, ייתכן שלא נזכה לשמוע את כל מה שיש לה לומר. הצליל שמלווה את הקונצרטים המצייצים מלמעלה הוא הדפיקה הקבועה של מצ'טות שכורתות עצים. אזור המחיה של שקירה בקולומביה הולך ונעלם, ואם לא נפעל כדי להגן על התמרינים לבני הקודקוד שנמצאים בסכנת הכחדה חמורה, הם ייעלמו עוד בימי חיינו. אם גילינו שהציוצים מתמרין אחד לאחר הם אינם רק קשקוש חסר משמעות, דמיינו מה עוד נשאר לגלות. דמיינו מה עוד שקירה יכולה להגיד לנו. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאינכם יודעים. הרשמו ושימרו על הסקרנות.